התאריכים בין תשעה באב לחג הקורבן המוסלמי דרדרה מהר מאוד להתפרעויות בהר הבית. למה ייכנסו למסגד שלנו? זה מסגד של מוסלמים, לא למתנחלים ולא ליהודים. זה שלנו, ואנחנו שומרים על המסגד שלנו עד הסוף, כל החיים שלנו. הוואקף הירדני קרא למוסלמים לעלות ולהישאר במסגד אל-אקסה כדי שהמשטרה לא תאפשר ליהודים לעלות להר. בתחילת היום אכן לא התאפשרה העלייה ליהודים כפי שהמשטרה נוהגת בכל שנה בחג הקורבן. למרות זאת, בשלב מסוים החלו התנגשויות בין השוטרים למתפללים המוסלמים. שוטרים נפצעו קל עד בינוני באימותים, מתפללים נעצרו וכמה נפצעו. במקביל נפצע נער יהודי ברחוב הגיא בעיר העתיקה מאבן שהושלכה לעברו. המשטרה הגיבה באמצעים לפיזור הפגנות. קיבלתי החלטה, גם השנה, כמו בכל שנה, יהודים יעלו להר הבית בתשעה באב, גם כשזה חל בחג מוסלמים. ב-11 בבוקר, אחרי לחצים רבים מימין והערכת מצב מעודכנת של המשטרה, זו התירה לקבוצת יהודים אחת לעלות לזמן קצר, ובצהריים החלו שוב להעלות יהודים בקבוצות קטנות ולזמן קצר, בהבטחה משטרתית כבדה מאוד ותוך מחאות של המתפללים המוסלמים. טוב עשתה המשטרה שלא סגרה היום את ההר למוסלמים. היה להם שם חג, אז אמנם היו שם 2,000 שעודדו מאומות, אבל כל שאר עשרות אלפים לא צריכים להיענש, וטוב שגם היהודים עולים. המשוגעים האלה הם גורמים שירצחו יהודים, הם מתגרים בערבים ואז נרצחים ילדים ותינוקות, ואז מי יחזיר אותם לחיים את התינוקות האלה? יהודה גליק, הוא מחיה מתים? הוא חולה נפש, יהודה גליק הוא חולה נפש. גינויים מהעולם הערבי לא איחרו לבוא. משרד החוץ הפלסטיני טען בהודעה כי בישראל מנסים להרחיב את שטח התפילה של היהודים, צעד ראשון להריסת מסגד אל-אקסה. בחמאס קראו לכל פלסטיני שיכול להגיע לירושלים ולהגן על המסגד. משרד החוץ הירדני העביר איגרת מחאה לישראל, ומסר כי ירדן מטילה את מלוא האחריות לתוצאות הפרובוקציות, האלימות והמתיחות שנגרמו על ממשלת ישראל. هذا يدل على ان نتنياهو لم يتراجع انما يريد ان يلبي مطالب ورغبات اليهود المتطرفين لمصالح انتخابيه ولاهداف سياسيه. סמוך לשערי הר הבית התפתחו עימותים בין יהודים למוסלמים ובינם לבין השוטרים לאורך כל היום. אם ייכנסו, מה תעשו? יהיה מלחמה, יהיה מלחמה. את בוקרה את בוקרה בלפל מיש מיש את בוקרה מיש השר לביטחון הפנים גלעד ארדן מהליכוד ביקש לגבות את המשטרה על החלטותיה. בימין המאוחד מתחו ביקורת. אין סיבה להיכנע לטרור ולאלימות ולא לאפשר ליהודים לעלות בהר הבית. כשאנחנו נכנעים אז אנחנו גם מקבלים טרור. אני לא מתרשם מכל ההמלצות של קבינט הטוויטר, מצייצים ומצייצות למיניהם. מנהיגות זה לא צייצנות, מנהיגות זה אחריות ונחישות. עד הערב התמעטו האימותים בהדרגה. זה היה אחד הימים המתוחים ביותר בעיר העתיקה בתקופה האחרונה. הוא הסתיים לבסוף במספר נפגעים מצומצם, ובעיקר עם תקדים באשר לעליית יהודים להר הבית.